איזה שאלה, מיעוט, שאלת מיליון הדולר, מה שנקרא. Money makes the world go around. איזו סגולה יש לפרנסה, מלבד הכסף, אני מניח. זו שאלה שהיא שאלת מיליון הדולר, או שאלה של מי שרוצה להגיע למיליון דולר? גם וגם, אני חושב. אני אמר ש-100 דולר זה פרנסה. אולי 100 דולר זה מכניס ללחץ, ומרבה נכסים, הרבה דאגה, מעריך חכם מכל אדם. זה נכון. וספר קהלת מוקדש לזה. תראה, אבל שאלת יפה, לא איזו סגולה לאושר, אלא איזו סגולה לפרנסה. ופרנסה זה משהו שונה, זה לא אושר, זה לחיות עם מה שאני צריך. יעקב אבינו הגדיר זאת כשהוא ביקש, נתן לי לחם לאכול, בגד ללבוש, וזהו. יש אנשים שיש להם בבית ויכולת כלכלית לקנות אוכל בלי סוף, אבל הם לא מורשים, הרופא אוסר להם את זה ואת זה ואת זה, אז יעקב מבקש לחם לאכול. יש אנשים שיש להם בארונות בגדים בלי סוף, נעליים לדוגמאות, לא חסר, אבל הם בבית חולים עם הבגד של בית החולים. אז יעקב מדייק, נתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. זה חשוב לדעת, גם לשים לב לברכה, לבקשה. אני לא מחלק סגולות סתם, אבל אני כן יודע את מה שחזל מלמדים אותנו. מי שמברך ברכת המזון בשימת לב, והוא שם לב למה שהוא אומר, מובטח לו שלא יחסרו מזונותיו כל חייו. ברכת המזון לברך, ואני מציע כעצה קטנה, שאגב אני מממש אותה כבר שנים רבות. אני מברך את ברכת המזון רק מתוך הכתב. אני אף פעם לא מברך את ברכת המזון בעל פה. תברך, תקדיש את הרגעים לשים לב גם מה אתה אומר, ואז זה לא רק שמגיעים לפרנסה, אלא גם מגיעים למה שאומרים חזל בפרקי אבות. איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. לשים לב למה שאומרים, ומתוך הכתב, ברכת המזון, סגולה מצוינת לפרנסה.